טוב חברים, שימו לב שנייה אחת, משהו מאוד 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 חשוב שאני לפחות לא יחסתי לו חשיבות עד ששמתי לב לזה מהפגיעה הישירה בסדרות כרגע של הילד במצב אנוש. אמרו בדיוק למה הוא נפגע ועכשיו הבנתי למה. יש את הממדים, בתוך הממדים יש לנו את החלון ברזל. בעצם החלון ברזל הוא אותם את כל הממד. עכשיו יש את החלון, בדרך כלל אחרי החלון ברזל, את החלון זכוכית. עכשיו החלון זכוכית, בצד הזה לא רשום לי, אבל בצד השני כן רשום, בחלון השני, הערות הזרה, שבמקרה חירום, אנחנו אמורים להוריד את החלונות זכוכית, כדי שהם לא יתנפצו בטעות מגלל ההדף, ואז יגרמו לנזק למי שנמצא בתוך הממד. אז זו הסיבה שהילד הזה נפגע. חלונות רסיסים עפו פשוט זכוכיות על הילד עצמו, ואני לפחות שמתי לב לזה רק עכשיו. אם זה עוד יכול לעזור או לעוד מישהו, תעשו את זה.